פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, יהי רצון שתזכו לאורך ימים ושנות חיים, ושלום יוסיפו לך. אנחנו, כמו שיודעים כולם, שבת הקרובה בעזר השם, שבת פרה, שבת שנאמר עליה, שהקדוש ברוך הוא זורק עלינו מים טהורים. מים טהורים הוטהרתם, שאנחנו זוכים בשבת הזאת, לקרוא לכם את המילים. ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבצתי אתכם מכל הארצות והבאתי אתכם אל אדמתכם וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם ומכל גלויכם אטהר אתכם נתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם והסירותי את לב האבן מבשרכם נתתי לכם לב בשר ואת רוחי אתן בקרבכם ועשית את השם בחוקיי תלך ומשפטי תשמרו ועשיתם אותם. זה אומר לנו שמה שאנחנו קוראים בפרשת פרה, זה לא רק טהרה של מישהו שנטמע בטומאת מת, אלא זה גם חלק מטהרה של כלל ישראל. ככה בית הפסוק אומר, שחכמנו אמרו, הוא מביא את זה רש"י, מפני מה נסמכה פרשת פרה. לפרשת מיתת מרים, לומר לך מה פרה מחפרת, אף מיתת צדיקים מחפרת. יש משהו מיוחד במיתת צדיקים שהוא מחפר, ויש משהו בפרה שהוא מחפר לכלל ישראל, כלל ישראל מתכפר כשעושים פרה, ויש לזה גם דבר מעניין, אנחנו נקרא בפרשת שמיני, שכהן גדול, אהרון הכהן ובניו, לפני שהם זכו להיכנס, להיטהר ולעבוד בבית המקדש, הם עברו שבעת ימי מילואים, ואחר כך ביום השמיני הם זכו ויראה אליכם כבוד השם. נכון? זו הייתה המדרגה. הגמרא אומרת, אותו דבר יש גם... אותו דבר יש גם ליום כיפורים. ביום כיפורים יש שבעת ימי הכנה. שבעת ימי, קודם יום הכיפורים, הכהן מפרישים אותו מביתו, והוא נטהר, ומזים עליו מכל החטאות שהיו שם, זאת אומרת, מי פרה, מתארים אותו, כמו שהיו מזים על אהרון ובניו משמן המשחה ומאדם שעל המזבח. וביום השמיני הוא נכנס לקודש הקודשים, וכמו שבחנוכת המשכן כתוב, נקרא פרשה, שעם ישראל זוכה, זה הדבר אשר ציווה השם תעשו ויראה אליכם כבוד השם, כך גם ביום כיפור, כהן נכנס לקודש הקודשים וזוכה, כי בענן אראה על הכפורת. וגם, גם, קוראים פשוט פרה, גם בפרה זה ככה. אומר רש"י, מביא רש"י בשם הגמרא ביומא, שכהן שהיה שורף את אפר הפרה, היו מפרישים אותו שבעה ימים, כמו לפני חנוכת המשכן, כמו לפני יום כיפור, כך לפני שמקריבים, לא, מקריבים, זה חטאת נקרא, לפני ששורפים את הפרה. אז הכהן היה מופרש שבעה ימים, מכיוון ש... שריפת הפרה, מלבד מה שהיא מטהרת, מי שנטמע בטומאת מת, היא מטהרת את כלל ישראל. כלל ישראל נטהר בפרשת פרה. למה אני אומר פרשת פרה? כי יש לנו כלל שאומר, ונשלמה פרים שפתנו. אז כשמקריבים פרה, אז כלל ישראל נטהר. מה שרש"י מביא. כמו שמיתת צדיקים מחפרת כך, שריפת פרה מחפרת, מטהרת את כלל ישראל, זרקתי עליכם מים טהורים. כאילו בכל פעם שמקריבים, שורפים פרה אדומה, הקדוש ברוך הוא מזה לנו מים טהורים. אנחנו עושים את הפרה בשביל לעזות על תמי מת, מים חיים ואפר פרה כדי לטהר אותו מטומתו, וכנגד מה שאנחנו עושים מלמטה, הקדוש ברוך הוא עושה מלמעלה.
כן? במידה שאדם מודד, בה מודדים לו, באותה שעה הקדוש ברוך הוא זורק עלינו מים טהורים. אז אנחנו עוד לא זוכים לשרוף פרה אדומה. בקריאת פרשת פרה, אנחנו מקיימים ומשלמה פרים שפתנו. דהיינו, כאילו שרפנו פרה. שבת הקרובה, כל אחד יפתח ידיים, יזרקו עליו מים טהורים. תרגישו שהקדוש ברוך הוא מטהר את כלל ישראל. זה גם נכון בפרשה הזאת, וזה גם נכון לדור הזה. כי מה כותב יחזקאל בפסוק? אחרי שקיבצתי אתכם מכל הארצות, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. זאת אומרת, אחרי קיבוץ גלויות, בא תהליך זריקת המים. כן? מה שנקרא תשובה אחרי קיבוץ גלויות. תתן לכם לב חדש, רוח חדשה, הסירות התלווה לבשרכם, תתן לכם לב בשר, ותרוכי תן בקיר בכם, ועשיתם את אשר בחוקיי תלכו, משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם. זה תהליך מופלא, שבו אנחנו זוכים, אחרי שאנחנו עולים לארץ, זה תהליך של תשובה, ואנחנו רואים את זה אגב בחוש. בחוש, יש מאמר, ראיתי אותו, מאוד שמחתי, כתב אותו הרבי מחבד, הוא נקרא, כבר עשו תשובה. מאמר שפשוט מאיר עיניים, הוא כותב את זה ביחס לעולים מרוסיה. הוא אומר שהעולים מרוסיה עלו לארץ, אז אנחנו בדרך כלל שופטים אותם לפי העיניים שלנו. אנחנו אומרים, רגע, הם לא כל כך אוכלים כשר, הם לא כל כך שומרים שבת, ולא כל כך ככה, כי יש לנו לפעמים כל מיני ביקורות. כן? אבל הוא אומר, אתם לא מבינים שזה תהליך ענק של תשובה של יהודי רוסיה? זה שהם אחרי 70 שנה של רדיפה עולים לארץ ישראל, אומר, אתה מבין איזה התעוררות של קדושה יש פה? איזה נשמה קדושה מפעמת בקרבם? שאנשים שבכלל לא יודעים מה זה שמע ישראל, לא יודעים כלום. איך הם מתעוררים במיליונים לעלות לארץ? יכולים ללכת לכל מקום בעולם. מה הם באים דווקא לפה? והוא אומר, זה תשובה. אז זה כאילו יגיד, כן, הם עולים לפה, כי קיבלו סל קליטה. מי הרשה לך לקטרג עליהם? מאיפה הרשות שלך לקטרג עליהם? הם בני אברהם, יצחק ויעקב, שאני שמע שהם בניהם של צדיקים, ש... מה שהם חילו שבת זה רק באונס, ממש תינוק שנשבע לגמרי. זה שהם עכשיו עולים לארץ, ואני זוכר תהליך ענק שעד היום קורה, שכולם עושים ברית מילה, שזה אנשים מבוגרים. אני זוכר שאבא עליו השלום, היה לו מזה שמחה גדולה. אני זוכר שפעם הוא הגיע לבית החולים בצפת, כשהיינו עושים בריתות מילה המוניות לכל העולים שהגיעו מרוסיה, היה לו מזה ממש, אמר, זה ממש, אתה רואה שאתה, וזרקתי עליך מים טהורים. ואני רואה אותם מגיעים לצפת כמעט כל שבת, אמנם אני מניח שהם לא באים ביום שישי, אבל הם באים לראות מה זה בית כנסת, מה זה להתקרב, וזה, אפשר להסתכל להגיד, בעין שלילית, אז הרבי מחב"ד כותב, אומר שזה דבר פלא, אומר, זה ממש תשובה, זה סוג של תשובה, גם אחרי יציאת מצרים, עם ישראל לא בבת אחת עשה תשובה, לקח לו 40 שנה עקות בדור, ואומר, עם טועה לבבם, והם לידו דרכי, ובסוף הם זכו ובאו לארץ ישראל, אבל אז היה לנו 40 שנה במדבר, היום אין 40 שנה במדבר. אז הוא אומר אל אנשים שהם פשוט עוד מוצל מאש, ואסור לקטרג עליהם. הוא בכלל אומר, אסור לקטרג על אף אחד מהעם ישראל. אנחנו רואים בחוש איך יש התעוררות גדולה של תשובה בדור שלנו, של הרבה אנשים שהיו תינוקות שנשבו, שווים את דרך התורה והמצוות, זה ממש פלא גדול, הוא אומר, זה דבר פלא.
בעזר השם מדברך אומרת, אנחנו נראה בחוש איך התהליך הזה מתהפך בסופו של דבר לתשובה שלמה, גמורה. אני מזכיר את הדברים האלה, כי יש משהו מאוד חשוב לגבי פסח. עיקר מצוות פסח זה לספר בניסים שהיו ביציאת מצרים. אבל יש דבר מעניין. אני אלמד אתכם היום שיחה שכתב הרבי מחב"ד בשנת תשנ"א, כ"ו ניסן. שיחה פלאית, מאוד חשובה, שאומר שכשאדם, נקרא לכם את המילים שלו, שזה ממש מילים מפתיעות, כשמודים לקדוש ברוך הוא לניסים ונפלאות שהראה בעת יציאת מצרים, ראו להתעכב על הניסים ונפלאות שהתרחשו ומתרחשים בשנה זו בתקופה הנוכחית. הוא כותב את זה על מלחמת המפרץ. וזה שכתוב במשנה, וגם מופיע באגדה, שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, הוא אומר, זה נאמר על זה. זה נאמר על זה שאתה צריך לראות מה שקורה בימיך. כל מה שקורה בימיך, נאמר, הוא כותב, בכל דור ודור, הוא מוסיף בשם האדמו"ר הזקן, ובכל יום ויום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא היום ממצרים. ככה הוא מביא בשם האדמו"ר הזקן, בעל התניא. ואם אתה מסתכל על היום, אז אתה יכול להגיד, זה שאומות העולם מכירים היום, מכירים ברמת הגולן שהיא חלק של ארץ ישראל, הנה, אתה אומר, הנה, אנחנו רואים גם היום ומודים גם היום לקדוש ברוך הוא על זה שהוא ניסיך שבכל יום ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת. זה שאתמול רומניה והונדורס החליטו להעביר שגרירות לירושלים, עוד ראו גויים צדקך, עוד וכל מלאכים כבודך, עוד מציאות שבה אנחנו רואים איך עם ישראל, תגיד שמה תגיד, רגע, אבל ירו היום טיל על מושב בשרון, נכון? אנחנו לא הגענו עדיין לגאולה השלמה, אבל כן, זהו, נרגו שני כלבים וזה מאוד חמור, באמת, זה מאוד חמור, אבל זה ניסי ניסים, מה שקרה שם. איך באמת ניצלנו ואיך, ברוך השם, יש בנו כוח להקות אותם. זה שלא מקים אותם מספיק, זה חיסרון, ועליו צריך לעשות תשובה. ובעזר השם, נקווה שאחרי הבחירות יקום מלך, איך אומרים, קשה כהמן. קשה כהמן ויחזיר לשכננו שבעתיים אל חיקם. שם תגיד למה אני אומר קשה כאמן, זה פסוק מפורש. כתוב על מלך המשיח, וירום מאגג מלכו ותנשא מלכותו. כך אומר בלעם. מה זאת אומרת וירום מאגג מלכו? יהיה יותר חזק מאגג. אגג זה, כן, המלאק. אומר מלך המשיח יהיה כזה תקיף. וירום מאגג מלכו. ברגע שירו אותו כזה חזק, תנשא מלכותו, לא יצטרך להשתמש בכוח שלו. אבל עם ישראל באמת צריך ללכת להתנהג בתוקף. אני חוזר לאותה שיחה שהזכרנו מקודם. הוא אומר, הסיבה שאתה יושב בהסבה בליל הסדר, דרך חירות, שזאת הלכה שכל אחד מכיר אותה, היא כי אתה בעצמך צריך לראות את עצמך על מה שקורה לך היום. על מה שקורה לך היום אתה צריך לשבת בהסבה, וגם על מה שקרה בעבר. ולמה אנחנו עושים את זה בליל הסדר? תגיד, אז אני אשב בהסבה עכשיו בחודש אדר. היום קרה לי ישועה, אני אשב היום בהסבה ואשתה כוסית יין. למה אתה עושה את זה בליל הסדר? מכיוון שגאולת מצרים פתחה את הדרך ונתנה את הכוח לחירות וגאולה של בני ישראל למשך כל הדורות וכל הזמנים. שורש כל דבר של גאולה שקורה לעם ישראל, שורש כל יציאה לחירות, שורש העובדה שיהודים יצאו בדור הזה האחרון
שעבוד מלכויות, הוא מתחיל ביציאת מצרים. ומכיוון שהוא מתחיל ביציאת מצרים, אנחנו בליל הסדר מודים על כל היציאות שיצאנו לחירות. וכאן אנחנו מברכים בליל הסדר בהגדה, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. ולכן אנחנו גם אומרים, לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא ממצרים, אלא אבותינו גאל עמהם. אז הוא אומר, הרבי מחב"ד, למה אנחנו אומרים את זה? כי אתה צריך להסתכל על מה שקורה בדורך. והוא הביא לי שם כמה וכמה דוגמאות שמיד נדבר בהם. וכן אנחנו אומרים, אילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, ראינו ובנינו. לפכך אנחנו חייבים, למי שעשה לאבותינו ולנו, את כל הניסים האלה, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, משעבוד לגאולה. בהדגש אתה אומר שהוא עשה גם לנו את הניסים האלה, אתה אומר שאתה מודה על מה שנעשה בדורנו. זה העניין של ליל הסדר, ללמד אותנו איך והדברים שהוא מדבר עליהם, הוא מדבר על ששלב לפני שעם ישראל יצא ממצרים, יש פסוק שאומר למכה מצרים ובחוריהם כי לעולם חסדו. הוא אומר שאנחנו רואים שאומות העולם הם בעצמם מכים את הרשעים שלהם, כמו שבמצרים הבחורים עיקו את את המצרים, לא הרגו אותם, אבל עיקו אותם. זה הייתה ההתחלה שאחר כך ממנה בסופו של דבר יצאו ישראל למצרים בהמשך אותו לילה. אז הוא אומר, זה הדבר, הוא מה שקורה בימינו. ושאתה רואה שאמריקה, שהאום מכה את סדאם חוסיין בימיו היום, זה את איראן ואת צפון קוריאה, זה למכה מצרים בחוריהם. קילו, מה זה קילו עולם חסדו? הדבר הזה הוא חסד שממשיך לעולם. על זה אתה צריך להודות. בדורך, שאתה יושב עליה לסדר, אם אתה רק מודה על מה ש... במצרים הבחורות תיקו את המצרים, לא יצאת ידי חובה. אתה אמור להודות על מה שקורה לך. לאבותינו ולנו, הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מאבל ליום טוב. ואני קורא לכם את הלשון שלו. כל אחד ואחד יכול לראות בגלוי, שהניסים של יציאת מצרים משתקפים עכשיו בניצחון של ימינו. איך הוא כותב? ויש כאלה ששואלים, איפה הניסים והנפלאות שהיו בדגימת יציאת מצרים? אז הוא אומר, רק צריך לפתוח את העיניים. רק צריך לפתוח את העיניים. כי יש, הוא אומר בפסוק, הוא אומר, כתוב, לעושה גדולות נפלאות לבדו, כי לעולם חסדו. אומרת הגמרא, מכאן שאין בעל הנס מכיר בניסו. מה הפירוש? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה נפלאות גדולות. זה נפלאות גדולות. זה לא סתם, יש ניסים, יש נפלאות, שזה משהו מופלא. יש, הנפלאות הן לבדו. זאת אומרת, רק הוא רואה אותן. כן? אז מכאן אומרת הגמרא, מכאן שאין בעל הנס מכיר בניסו, שהדברים המופלאים שהקדוש ברוך הוא מנהל בעולם, אתה לא יכול לראות אותם. כן? ובאמת, אומר, יש פסוק, אומר, כי אימץ אתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות. מה הפירוש? הוא אומר, מה שאמרנו שאין בעל הנס מכיר בניסו, כי הקדוש ברוך הוא עושה נפלאות גדולות לבדו, רק הוא רואה אותם. אומר, אבל לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, ובעל הנס כן יכיר בניסו. כי אם יצאתך מארץ מצרים, אני אראה לך את הנפלאות. ביציאת מצרים נאמר, לא סור גדולות לפנאות לבדו. הוא לבדו מכיר בנס, אתה לא מכיר בנס. זאת אומרת, הניסים שנעשו לעם ישראל ביציאת מצרים, לא זכינו לראות אותם ולהכיר אותם. זאת אומרת, מה פירוש לא זכינו לראות אותם? אנחנו ראינו, הייתה קריעת ים סוף, ראינו, ירד מן, ראינו. אבל מה שראינו זה היה... כעין וכאפס, לעומת מה שהיה באמת. ואנחנו בדור שנאמר בו, אראינו נפלאות. זאת אומרת, אנחנו עושים, רואים נפלאות, והנפלאות האלה, הוא אומר, הן טובות לנו, וטובות לעולם כולו. כן? נקרא שוב את לשונו, כי
מצווה שאדם יאמר את לשון חכמים, צריך לפתוח את העיניים ולהביט אליהם מהאורות האחרונים, רואים בגלוי ממש שהתרחשו ומתרחשים ניסים ונפלאות בדוגמת הניסים ביציאת מצרים לטובת בני ישראל ולטובת העולם כולו, החל מכך שלמקם מצרים בבחוריהם, שבחורי אומות העולם עצמם ביטלו את הכוח והשליטה של צורר היהודים וצורר נגד אנשים אחרים, כולל לא יהודים, והוא גם משלם על זה, משלם פיצויים, כמו שהמצרים בזמנם שילמו פיצויים לעם ישראל, כלי כסף, כלי זהב וסמלות. הוא אומר, זה בדיוק מה שראית. אל תגיד, זה פוליטיקה. זה האסתר. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו פועל. דרך אלה, דרך אלה, הוא פועל. והפעולה, זה פעלול, הוא פלא גדול. הוא אומר את זה לא רק על המלחמה ההיא של סדאם חוסיין, הוא כותב את זה על כל מלחמות, והוא אומר, בגלל זה, אסור לנו להחזיר את נחלת ארץ ישראל לידי אומות העולם. גם את זה שמעתי מאבא, עליו השלום, היה אומר את זה ממש באותה לשון. אני אקרא לכם את לשונו של הרבי מחב"ד. הוא כותב, דבר שהקדוש ברוך הוא נתן לדורנו, זה, והוא נתן זאת בניסים גלויים, הכוונה ששת הימים. אין ספק שאסור לנו לנגוע בזה, ואף אחד לא יכול לנגוע בזה, מכיוון זה שייך לתוך נחלת עולם לעם עולם, לכל יהודי בכל קצוות תבל. ויתרה מזאת, לכל יהודי במשך כל הדורות שהיו מעתה, ולבנינו ולנכדינו. כן? זה אומר, אלה פשוט ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה, ניסים גלויים. והוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר, הניסים הגלויים האלה שאנחנו רואים בימינו, הם הרבה יותר גדולים מהניסים שהיו בפורים. כיוון שבפורים, זה לקח הרבה שנים עד שראינו את זה. ופה, אנחנו רואים את זה בתוך 6 ימים, בתוך זמן קצר. שם זה לקח משנת 3 למלכותו, עד שנת 7 למלכותו, עד שנת 12 למלכותו, עד 13 למלכותו, עד שזכינו פתאום לקשר את כל הדברים. ופה אומר, הדברים קורים הרבה יותר גדול מהניסים של פורים. זה המילים שלו, כן? ובמיוחד הוא אומר מה שהשו"ת כותב על ימיו, בימיו היה מלחמת איראן-עיראק, זו הייתה מלחמה. בימינו זכינו, והמלחמה הזאת, ברוך השם, האביב הערבי במיטבו, כן? לא, ברוך השם. ומתקיים בנו, ונתן השם אלוקיך את כל עלות אל אלוהיך ושונך אשר, אומר, גם על זה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. גם אני זוכר שגם הרב עליו השלום היה תמיד מזכיר את זה. בשעה שמלך המשיח בא, יש מלחמה בין מלך פרס למלך ערב, והקדוש ברוך הוא אומר, כל מה שעשיתי, עשיתי בשבילכם. אתה חושב שזה מלחמה בין שני פוליטיקאים, כל אחד עם האינטרסים שלו? זה ראייה חיצונית. תתבונן בפנים של המאורות, אני עושה את הדבר הזה לכבודך. אני מחליש אותם ואני מחליש את כוחם, כדי שעם ישראל יוכל אחר כך לנצח את אומות העולם, וזה מה שאנחנו רואים בדורנו. וכל מה שראינו את מורסי ואביב הערבי והפגנות בכיכר התחריר, וכל אחד עם הדמיונות שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיבו בניי, זה בשבילכם אני עושה את הכל. אתה רואה את המלחמה בסוריה, זה בשבילכם. אתה רואה את כל המהפכות שקורות, כל מה שעשיתי, לא עשיתי לה בשבילכם. הרבי כותב את זה ואומר, ואתה בליל הסדר צריך להגיד על זה תודה רבה. רק, ואלא מה? כדי שתוכל לומר את זה תודה רבה, אתה צריך פשוט לפתוח את העיניים. כן? ופתיחת העיניים היא המפתח לכל. הראינו נפלאות. הוא כותב, בדברים שלו, אחד הדברים שהוא כותב שם, שזה נס, הוא כותב את זה על שחרור יהודי רוסיה, היום אנחנו יכולים לומר את זה על הרבה דברים אחרים, על עלייה של יהודים. אני אקרא לכם את לשונו. עניין נוסף במאורעות שבזמן האחרון שרואים בהם ניסים ונפלאות, הוא היציאה של ריבוי יהודים מהמדינה ההיא, שהיא בדוגמת יציאת מצרים לאחר ריבוי שנים של הנהגה באופן אחר לגמרי, 70 שנה של הקומוניסטים, שבהם יהודים לא יכלו לצאת משם. הרי דווקא בשנה זו,
ובפניה שלפניה פתחה המדינה הזאת שעריה לשחרר יהודים לנסוע לארץ הקודש. הוא אומר, זה דוגמת יציאת מצרים. המחשבה הזאת היא לראות דברים באופן שכזה, זה צריך עיניים מיוחדות של צדיקים כמו הרבי. כן? הוא אומר אחר יותר מזה, ואפילו הם, חלק מהם התעכבו במדינות אחרות לפי שעה, בארצות הברית או באוסטרליה, בקרוב הם יגיעו ברצון שלם, מתוך שמחה וטוב לבב, לארץ הקודש יחד עם משפחותיהם. כי זה תהליך של יציאת מצרים, גם שם לא בבת אחת, כל עם ישראל הגיע בבת אחת לארץ ישראל, לקח להם הרבה זמן עד שהם הגיעו. כן? וזה ממש יציאת מצרים, הוא כותב, מלשון מיצרים וגבולים. וצריך לדעת שקיבוץ גלויות הוא לא ברגע אחד. כן? שלכך היציאה מגלות לגאולה תהיה באופן שלא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכון, כי את רוח הטומאה האוויר מן הארץ, ולכן יצאו מהגלות בזריזות, אבל באופן די מנוחת הנפש ומנוחת הגוף, בתכלית השלימות והבריאות, נשמות וגופים, מרזה הגאולה שאנחנו חיים בתוכה, תהליך שלוקח זמן. זה לא ככה, פיק, משיח עכשיו. זה לא קורה ככה, זה קורה בתהליך. זה צמח, אנחנו רוצים שיהיה בזריזות, זה צמח בדבדך, וזה צמח. צמח זה אחד הדברים שצומח הכי לאט. אתה מסתכל, אתה אפילו לא רואה את הצמיחה שלו. אבל כשאתה מסתכל לאורך זמן, אתה רואה את הצמיחה. הוא אומר, ריבונו של עולם, למרות שזה צמח, ריבונו של עולם מהרה תצמיח. כן? בעיתה חישנה. אז הוא כותב, קיבוץ הגלויות זה תהליך. לוקח זמן. וזה פסוק מפורש, לא בחיפזון תצאו ונוסעו את הטלחון. זה הולך תהליך. אבל אל תפחד, כי הולך לפניכם השם ומאסיפכם אלוהי ישראל. זה תהליך שהקדוש ברוך הוא מוביל אותו, הגם שהוא מתרחש שלב אחרי שלב, לא כמו ביציאת מצרים. ביציאת מצרים זה היה בחיפזון. הגאולה העתידה לא תהיה בחיפזון, אבל היא לא פחות ממנה. כשזה לא בחיפזון, אתה לפעמים לא שם לב. דע לך, הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. עוד דבר שהרבי כותב, שהוא דבר באותה שיחה, דבר מאוד מעניין. השיחה היא ניתנה בשנת תשנ"א. מה, תגיד, מה מיוחד בשנה הזאת? אז הוא אומר שזה 40 שנה אחרי שיהודים עלו לארץ ישראל. הכוונה כמובן, לפני כן 40 שנה זה תשנ"א, כן? תשנ"א, מיד אחרי הקמת המדינה, היה גל ענק של עלייה לארץ ישראל. זאת אומרת, בשנת תשנ"א, מתש"ח עד תשי"א, 3 שנים, כן? בשלוש שנים האלה הוכפל מספר היהודים בארץ ישראל. הוכפל, גם הגיעו כל העקורים שהגיעו מהמחנות באירופה. רוב היהודים בארצות ערב הגיעו בפנים האלה. גם מעיראק, גם ממצרים, גם מתימן, ממרוקו, בשנים האלה הגיעו רובם הגדול. זאת אומרת, בשנים האלה היה גל העלייה הגדול ביותר. והוא כותב, עומדים אנחנו כבר לאחר 40 שנה במדבר העמים דגלות. זאת אומרת, כמו שכתוב ביציאת מצרים, 40 שנה עקות בדור ואומר עם תועל לבבים, ובסוף כתוב שעם ישראל יבואון על מנוחתי, כן? בארץ הקודש ובירושלים, הוא אומר, זה מה שקורה לנו. אנחנו אחרי 40 שנה, 40 שנה מאז שהתחלנו את התהליך הזה של עלייה לארץ, של שחרור משעבוד מלכויות, אנחנו זוכים לראות את השלב השני. כי גם ביציאת מצרים זה היה בשני שלבים, היה שלב אחד שיצאנו ממצרים, שלב שני שהכנסנו לארץ. זה לא אותו שלב. לקח 40 שנה עד שזכינו להגיע אל מנוחתי. זאת אומרת, גם פה אתה רואה שיש לנו שני שלבים בגאולה, שההפרש ביניהם קצת יותר מ-40 שנה,
שהמטרה של השלב הזה, הוא אומר, זה מטרה של שלב של בנייה רוחנית. למה 40? 40 שנה, כתוב שזה כנגד 40 יום, שזה כנגד יצירת הולד. זאת אומרת, יש איזה תהליך שהעם ישראל צריך להיווצר מחדש. להיווצר בו נפש חדשה. להיווצר בו גבורה במקום נפש שפלה שלי, של יוצאי מצרים, נפש עבדים של יוצאי מצרים, נפש של גבורה, נפש של עוצמה. אז הוא אומר, זה הדבר שכבר קורה לנו, וכל מה שאנחנו צריכים כעת לעשות, זה כמו שהיה ביציאת מצרים, שאחרי 40 שנה קיבלנו לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע, כך יהיה לנו עכשיו, אחרי 40 שנה, עד שנצא בריקוד בגלל הניסים הגלויים, וצריך לומר עליהם שמחה. עוד כותב על זה הרבי שם באותה שיחה, דבר מאוד מעניין, הוא אומר, אנחנו בחודש ניסן, עוד מעט, לא אומרים תחנון. אומר, למה לא אומרים תחנון? הוא אומר, כי בחודש ניסן, בשונה מחודש תשרה, שזה חודש של תשובה, חודש ניסן הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו כמו על צדיקים גדולים, מורים, כן? ונכון שגם צדיקים צריכים לאטווה צדיקאיה בטיובתא, גם צדיקים צריכים תשובה, אבל מה הוא אומר, מה התשובה שלהם? התשובה שלהם זה להתעלות, כאילו, עבדתי את השם ברמה אחת, אני צריך לעבוד אותו ברמה יותר גבוהה. אבל אומר, אבל כל העבודה של חודש ניסן היא לא לפשפש בחטאים. זה העבודה של חודש תשרה. חודש ניסן זה את העבודה שלך, איך אתה הולך עוד צעד קדימה בתשובה ובגאולה של עם ישראל. ועיקר העבודה, הוא אומר, זה פשוט להראינו נפלאות, מה שלא זכינו לעשות את זה ביציאת מצרים. לכן אנחנו אומרים בהגדה של פסח, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשנו. למה? מכיוון שבשונה ממה שהיה ביציאת מצרים, אפילו בכניסה לארץ, שלא זכינו להודות לקדוש ברוך הוא, בגאולה העתידה אנחנו אמורים כן להודות לקדוש ברוך הוא ולהודות לו בשמחה גדולה. את הדברים האלה אני אומר, כדי שאנחנו ידע עוד מעט ליל הסדר, אחד התפקידים החשובים שיש לנו בליל הסדר זה התפקיד הזה שאנחנו צריכים פשוט להודות לקדוש ברוך הוא, ולהודות לו בשמחה גדולה. אני רוצה לדבר על כמה הלכות שקשורות לחודש ניסן, הכנה לפסח. יש... כולנו מכירים את גזירת קטניות. אחת הגזרות שכולם מדברים עליהן זה גזירת הקטניות שנגזרה בדורות האחרונים. ויש לזה באמת שאלה מאוד גדולה. הראש כותב שבדורותינו אין אפשרות לגזור גזירה חדשה. אין אפשרות לגזור גזירה חדשה. וזה כל הפוסקים מביאים את זה, בית יוסף מביא את זה. אומר, התוקף לגזור גזירה חדשה, זה גזירות שהיו בזמן הגמרא, בזמן התנאים, בזמן האמוראים, כשהיה עדיין כל עם ישראל ביחד, והיה סמכות אחת לכלל ישראל, אמנם לא כמו בית המקדש בירושלים, שהיה בית דין אחד לכל כלל ישראל, אבל עדיין, כשהיינו בבבל, בתקופת התנאים והמוראים והגאונים אפילו, עדיין היה כל עם ישראל ביחד, עוד לא היה מפוזר ומפורד בכל העולם, רק אחר כך היה מעבר של יהודים לאירופה, לרוסיה, למקומות אחרים, לצפון אפריקה, למרוקו, למצרים, אבל כל תקופת כתיבת המשנה, כולם היו מרוכזים יחד, אז הייתה להם סמכות לחכמי ישראל, שהיו כולם תחת יד אחת, לגזור גזרות ולתקן תקנות, וזה אנשי הכנסת הגדולה שהיו ושיריהם, תנאים והמוראים. אבל כותב הראש, אחרי שגלינו ו... התפזרנו בין העולם, אין סמכות לגזור גזרות.
אם כן תשאל איך גזרו את גזרת הקטניות. הגזרה הזאת, או נניח גזרת תקנת רבנו גרשום, או כל מיני תקנות שנעשו במשך הדורות שלו, שאחרי זה, כל התקנות האלה עשו אותן תקנות מוגבלות בזמן או מוגבלות במקום. לא תקנות לכלל ישראל, כל אחד תיקן אומר במקומו, אדם יכול באופן זמני לתקן תקנה מקומית וכו', אבל מאוד צריך לזהר מתקנות לכלל ישראל. אני זוכר שהרב עליו השלום כמה וכמה פעמים אמר שאחד הדברים החשובים שכדאי לעשות בדורנו זה לכנס את כל חכמי ישראל יחד, לשבת יחד, ואז תהיה לנו סמכות ויכולת לתקן תקנות לכל הציבור. אומר היום, מה שיש, אין כינוס לכל חכמי ישראל. וכל קבוצה אומרת איזו תקנה לעצמה. אלה אומרים תקנה כזאת, אלה תקנה כזאת, אלה תקנה כזאת. הוא אומר, בדבר כזה הוא דבר שאין לו סמכות. אני זוכר שכמה פעמים היו באים אליו, אמרו לו, הרב, בוא נתקן תקנה כזאת, בוא נאחריז יום צום, בוא נאחריז יום... הוא אומר, אין לנו סמכות. סמכות לא צריכה להיות סמכות של כלל ישראל. הוא אומר, על זה צריך לעמול, ואני זוכר כמה וכמה פעמים הוא שלח אותי לשליחויות, לנסות לחבר, לא כל כך עלה בידי, אבל הוא אומר לי, זה יכול להביא תיקון גדול. כי ברגע שיהיה כינוס של חכמי ישראל, יהיה לנו הרבה תקנות, הרבה דברים אפשר להתקדם ולנסות אותם יותר מתאימים לדורנו. ובכל אופן, היו תקנות לשעתם, שחלקם אפילו התקבלו לכלל ישראל. למשל, דוגמה, התקנה של תקנות רבנו גרשום. הן תקנות שנעשו באשכנז, אבל בארץ ישראל, ישבו חכמי ישראל, אמרו, אנחנו מכילים אותם גם בארץ ישראל, את מה שנקרא חרם דור רבנו גרשום. תקנת הקטניות שהזכרנו מקודם, אמנם היא התקבלה באשכנז, אבל חלק מקהילות הספרדים, חלק מהמרוקאים, קיבלו אותם באופן כזה, קיבלו אותם באופן חלקי, למה אחמת ההיגיון שיש בהם. אני מזכיר את הדבר הזה, כי היה כעת איזשהו דיון מאוד חשוב, אני מזכיר אותו לכולם, כי בעיניי הוא ממש חשוב. יש שאלה, האם הקטניות בימינו נצרח או לא נצרח, ויש בזה דיון שלם. אבל מה הטעם שתקנו על קטניות? כדי שאנשים לא יתבלבלו. לא יתבלבלו, שלא ייקחו קטניות שמעורב בהם קמח. שלא ייקחו קמח קטניות שהוא כמו קמח חיטה. זה הטעם, הטעם שלא תהיה טעות. כן? ברור לכולם שקטניות זה לא חמץ, אף אחד לא מעלה בדעתו שקטניות זה חמץ. אם בישלו קטניות בתוך סיר, הסיר לא הפך להיות חמץ, ואם אתה מתארח, גם מי שלא אוכל קטניות, שמתארח אצל מי שכן אוכל קטניות, יכול להשתמש בכל הכלים שלו, אין בזה שום בעיה, כל הסירים שלו, אפילו בסיר שבישלו בו יכול להשתמש, אין בזה זה ברור שזה אף אחד לא גזר עליהם שיהיו כמו חמץ, אלא מחמת הבלבול. בימינו גם יש בלבול, אבל בדברים אחרים. בשנים האחרונות, יש תופעה שהיא כל שנה מתרבה, ואנחנו רואים את זה במפעלים שאנחנו נותנים להם הכשר, אבל זה קורה בכל המפעלים, גם בארץ וגם בעולם, שמייצרים מוצרים כשרים לפסח כמו מוצרים שהם לא כשרים לפסח. יש, פעם ייצרו רק שוקולד כשר לפסח, אני זוכר שהיה תקופה שהיו מייבאים מחוץ לארץ שוקולד כשר לפסח, אחר כך אספר לכם כמה הדבר הזה הוא מוזר, כן? למה זה מוזר? כי למה ייבאו מחוץ לארץ? כי אמרו שאין אפשרות לייצר שוקולד עם לציטין, כי לציטין זה קטניות. בחוץ לארץ יודעים לייצר שוקולד בלי לציטין. מסתבר שאין מי שיודע לייצר שוקולד בלי לציטין, וזה כל היה משחק. לכן תמיד אני אומר לכם, תיזהרו מקשרויות של חוץ לארץ. אבל נחזור לעניינו עכשיו. כל שנה מנסים לייצר עוד ועוד מוצרים שהם קיימים כמו שקדי מרק, כמו לחמניות, כמו יטריות, כמו מקרונים, ודאי כל הוואפלים, כן? כל מיני מוצרים שהם אבקת מרק, הכל. אני לא יודע אם כבר יצרו בירה כשרה לפסח או ויסקי כשר לפסח, אבל
לא ירחק היום, יש כבר, בטח, לא זכיתי לראות. מה? בירת תמרים. זה לא גלוטן. טוב, בקיצור, כצפוי, וזה תהליך שרק הולך ויגבר. זאת אומרת, הטכנולוגים יושבים היום, כל יום, אני כבר פגשתי כמה מהם, הם כל היום רק יושבים וחושבים איך לייצר את המוצר הבא שהוא קיים בחמץ, להפוך אותו לקשר לפסח. עכשיו, ידוע, בעולם השיווק, שאנשים לא קוראים מה שכתוב על העסקית, אלא רואים את התמונה. אדם בא לקנות, הוא מסתכל, זה המוצר שהוא רגיל לקנות, הצבע הנכון, כן? הוא לא פותח להסתכל באותיות הקטנות. הוא לוקח מוצר שדומה מאוד למה שהוא רגיל לקנות. כל שנה, מוריי ורבותיי, כל שנה בלי יוצא מן הכלל, כל שנה אני מקבל טלפונים בפסח, או אחרי פסח, או בדרך כלל בפסח, אנשים קנו מוצר, חשבו שהוא קשר לפסח, קנו יטריות, בדקו אחד, כתוב קשר לפסח, לקחו שלוש חבילות, הראשונה הייתה קשר לפסח, השנייה קשרה לפסח, השלישית, דומה לה, לא קשרה לפסח. לקחו שקדי מרק, הראשונה קשרה לפסח, השנייה קשרה, השלישית לא, לקחו אבקת מרק, אבקת מרק מכילה כידוע קמחים, הראשונה קשרה לפסח, בלי קמחים או קמחים קשרים, השנייה גם כאן, השלישית לא. לקחו פסק זמן, לקחו שוקולד, שוקולד אולי כבר אין לו, אבל יש שוקולד שיש לפנים חתיכות עוגיות לפעמים. כן? יש כל כך הרבה מוצרים, לקחו אותה, אמרת, לוקחים בירה. הוא לוקח בירה, אדם הוא לא קונה בקבוק אחד, קונה בקבוק אחד של בירה כשרה לפסח, אתם אומרים שיש, אני לא ראיתי, ויכול לקחת 10, אחד תשתרבב בפנים שהיא לא קשרה לפסח. איך זה משתרבב? קורה. אדם לפני הפסח בא לקח והחזיר למדף הוא לא נכון. וזה קורה. הפועל שבא וסידר את, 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 את המוצרים במדפים, בא לבית, הסביר לו, קח מהארגז הזה, שים בארגז הזה. לא תמיד הוא מבין, לפעמים הוא לא יהודי. הוא בשבילו אותו דבר. הוא שם במדפים. אבל הבית הוא לא בודק כל מדף מה מונח בתוכו. הוא בערך כלל זה בסדר, פחות או יותר, ושלום. ובא בן אדם וקונה. וקונה ומאמיס, ובסוף הוא אוכל חמץ במקום כשר בפסח. מנקים את הבית, מקרצפים את הבית, מקרצפים את הסירים, מצפים את הקיריים, יש כאלה שגם מהדרים לצפות את הכיור, ומצפים, יש כאלה שמהדרים לצפות את השיש, ותבוא עליהם ברכה, ובטוף התוך הסיר, אתה שם הרק שהוא חמץ ממש. אז ברבנות הראשית לישראל, תקנו תקנה, והיה על זה הרבה דיונים וויכוחים, ואני משתף אתכם בסיפור הזה, האם מותר לנו לתקן תקנות חדשות? ומה התקנה? שכל מוצר שהוא כשר לפסח, דוגמת מוצר שהוא חמץ, יהיה לו עטיפה שונה וצורה שונה. ואז שאלה גדולה, אם מותר לנו לתקן תקנות חדשות? למסקנה, בסוף קיבלו את ההכרעה, אף על פי שאנחנו לא יכולים לגזור גזרות חדשות מדעתנו, אבל מכיוון שראינו בזה כל כך הרבה תקלות, גם בצבא היו תקלות, וגם באזרחי, וסיפר לי רב אחד שאצלו בית כנסת עשו קידוש עם עוגות כשרות לפסח, בפסח, כמעט כל העוגות היו כשרות לפסח, 2-3 היו חמץ ממש. ובשבת פסח, בבית כנסת שלו, אחרי דבר תורה, כולם יוצאים, ופתאום מסתבר להם שהם אכלו חמץ, הם הקיעו את הנשמה שלהם. לכן אני אומר את זה כדי שלכם זה לא יקרה. אתם יושבים פה ואתם מאזינים בבית. הדבר הכי חשוב לעשות בבדיקת חמץ, זה הדבר הזה. לך תבדוק את כל המוצרים שקנית אתה, שקנתה אשתך, שקנו הילדים שלך. גם בפסח עצמו, הדבר הראשון שתעשה, כל פעם שמגיע סל מהמקולת, עם מוצרים, תבדוק אותו. מה? זה תקנה, לא יודע, זה לא גזרה, אבל תקנה, אבל זה עצה טובה, כי אין, אני לא, פשוט אני אומר לכם, אני לא עומד בזה. אני לא עומד נפשית בטלפונים האלה. שאנשים מתקשרים להם, אומרים לי, הרב, אכלנו חמץ לפסח.
הלב שלי קורס. ואני מתאר עצמי שגם אדם שזה קורה לו, זה הלב שלו קורס. אז אין לנו סמכות לתקן תקנה ולא גזרה, אבל יש לנו בהחלט סמכות לייעץ עצה. ולתקן תקנה מקומית. וזה מה שעשינו. אבל זה לא מספיק, מכיוון שיש כאלה ששומעים לנו. ויש כאלה שלא שומעים לנו. ואני אספר לכם כמה תקלות נפגשתי וראיתי בתחום הזה. זה פשוט לא יאומן. לא יאומן, כמה וכמה תקלות. כמעט, לא מכיר שנה שדבר כזה לא קורה. גם כשאנחנו מוצאים על המדפים, מעורבבים דברים, קשרים וחמץ, ודומים מאוד. כי גם כשאתה אומר לו בסוף לשנות והוא משנה, עדיין זה קצת דומה. כן? והוא רוצה שזה יהיה יותר דומה, ואנחנו רוצים שיהיה יותר שונה. הוא יודע שמה שמוכר זה הצבע, ואנחנו יודעים שמה שמוכר, אז מוצרים שהם לא ממש חמץ. אנחנו לא כל כך מתעקשים. קפה למס. גם הקשר לפסח וגם הלא קשר לפסח, שניהם קשרים לפסח. אלה שקשרים לפסח הם יותר מדוקדקים. הם לא מכיל חמץ. אז לכן, השוני הוא לא דרמטי. אבל מוצרים שהם ביום יום חמץ, יטריות שביום יום זה חמץ, לחמניות שביום יום זה חמץ, בירה שביום יום זה חמץ, פסק זמן שביום יום הוא חמץ, אוקיי שכל יום הוא חמץ, וכן על זה הדרך, מוצרים כאלה שכל יום הם חמץ לגמרי, ממש חמץ, ואתה משתמש בהם עכשיו, זה חייב להיות ממש מבודל, וכל אחד צריך לעשות את הבדיקת חמץ, עיקר בדיקת חמץ, מוריי ורבותיי, זה. אתה מתחיל בדיקת חמץ, הראשון תבדוק את זה. הראשון תבדוק את המוצרים האלה, גם אלה שנמצאים אצלך במקפיא. כי לפעמים יש שוב, שאלה מאוד נפוצה, אדם קנה, מה שנקרא, שניצל מצופה, או קנה טבעולים למיניהם. הטבעולים למיניהם מכילים כולם חמץ. כולם מכילים חמץ. החומר גלם של הבשר הצמחי, הוא סויה, אבל כדי לאבד אותו משתמשים הרבה בחמץ. וזה חמץ לגמרי, נקניקיות הן לגמרי חמץ. ואדם יכול להחזיק בבית שלו נקניקיות או נקניק, או כל הטבעולים למיניהם שהם חמצים, והוא קונה אחד כשר ואחד חמץ. תעשה בדיקת חמץ בתוך המקפיא שלך. כי אולי אחד מהילדים קנה משהו כשר לפסח ועון שקית, השנייה הייתה חמץ. הדברים שצריך לשים עליהם לב, והם עוד חשובים. יש עוד דבר שבדורנו הוא כבר פחות קורה, אבל הוא עדיין קורה. בשנים קדמות זה היה ממש מכה, זה המדבקות. היום ברוך השם הציבור למד לא להאמין למדבקות. אבל אני זוכר סיפור שהייתי ילד, אני זוכר את זה כמו היום. הרב אלפשום נתן היה בערב פסח, הרב עשה סיום מסכת בכנסת תואג, במקור ברוך. יצאנו מבית כנסת, והרב ניגש למקולת שהייתה מול הבית כנסת, והוא אומר לבעל החנות, יש לך פה, אני רואה בסקוויטים קשרים לפסח, היה בסקוויטים עם מדבקה קשר לפסח. אבל אני רוצה לקנות לפסח מהבסקוויטים האלה. המוכר החביר, אומר לו, הרב, זה לא בשבילך. אומר לו, אבל אני רוצה, כתוב קשר לפסח. אומר לו, הרב, לא בשבילך, תקנה את הדברים האחרים. אומר לו, אני רוצה את זה. לא לחינם, הרב לחץ על זה. אומר לו, מה אתה עושה? אתה מכשיל פה אנשים באכילת חמץ לפסח. תוציא את זה מיד מפה, איך אתה שם מדבקה ואתה, מי הרשה לך? אני זוכר את זה בתור יד, ראיתי את האירוע הזה. זה היה דבר מצוי. אני פעם נפגשתי במקום, לא חנות, מה שנקרא סוכנות ביניים, מה שנקרא סוכן, קונה מהמפעל, מוכר לחנויות, הזמינו ממנו שוקולד, היה לו במחסן מייצור חמץ, הזמינו, והמפעל לא היה לו לשווק לו, לקח שוקולד חמץ, שם פועל, הדביק על כולם מדבקות.
אחד הדברים הכי, הכי משמעותיים, שאני אומר, בדורנו פחות, כי היום מאוד מקפידים על הדבר הזה, אבל שוב, זו תקנה שהיא תקנה של דורנו, לא כתוב בשום מקום, לא מופיע בשום מקום בגזרות חז"ל, לא מופיע בגמרא, לא מופיע בראשונים, לא מופיע בפוסקים, לא באחרונים, לא בשולחן ערוך, אבל זה נצרך לדורנו. והדבר הזה הוא דבר שכדאי באמת לשים אליו לב, כי הוא דבר שממש מכשיל הרבה מאוד אנשים. יש עוד דבר שהוא לא תקנה, והוא קשור לדורנו, והרב עליו השלום היה מדגיש אותו מאוד. יש מחלוקת בין הפוסקים, האם זכוכית היא דבר שבולע או לא בולע. אני זוכר שהתקופה שהייתי רב צבאי, הגעתי בערב פסח להכשיר מטבח, הגעתי לזה מוצב, מחנה גדול ברמת הגולן, אני נכנס, עומד שם הרס"ר, אומר לי, כבוד הרב, המטבח מוכשר למהדרין, נקי פיקס. הרס"ר קשוח, העמיד את כל החיילים בשורה, הבריקו את כל הסירים, היית יכול להסתכל בהם כמו מראה. אומר לי, הרב, מה יש פה חמץ? הכל פיקס, נקי, אין לך פה מה לעשות, אתה משוחרר. אני אומר לו, בסיר הזה שאתה נמצא פה, יש חמץ. אומר לי, איפה יש חמץ? מבריק, ראי. אמרתי לו, תעמוד פה, 5 דקות אני אראה לך. תביא לי ברנר, אמרתי לו. תביא לי ברנר. התחלתי לחמם את הידיות של הסיר. נקי מבריק מצוחצח, כל החמץ של מה שבישלו כל השונה התחיל לצאת מתוך זה ברזל עווה. פתחו לתחיל לצאת. אתה רואה את החמץ יוצא מתוך הדופן של הסיר. פשוט אתה רואה אותו. אמרתי לו, אתה רואה? תסתכל. תסתכל. זה בולע חמץ. עכשיו השאלה, האם גם זכוכית בולעת חמץ או לא? יש פוסקים שאומרים, זה שיע ולא בלע, זה חלק. הגמרא אומרת לגבי לב. לב, לב של בהמה, בשונה מכל חתיכת בשר אחרת, יש עליו קרום, הוא חלק. הוא לא בולע. כן? אני שמעתי מאחי הרב יוסי, אמר פעם, הוא אומר בשם הרב, דבר מאוד מעניין, הוא אומר, על מה חכמנו אמרו שיע ולא בלע? מתי אתה אומר שלב הוא חלק ולא בולע? כשהוא נגע במלח או נגע במלח, אבל לא כשהוא בושל. כשלב בישלת אותו עם דם או עם דברים אחרים, הוא כאן בולע, למרות שהוא חלק. לומר לך שגם דברים חלקים, כשהם בשלים אותם הם בולעים. ולכן הרב עליו השלום היה רגיל לומר, כל מה שכתבו חכמים לגבי זכוכית, שיש מחלוקת אם בולע או לא בולע, זה בזכוכית שהיו שותים בקוסטי, או צלחת, שזה לא בישול בזכוכית. אומר, אבל בדורנו, זה היום מבשלים בזכוכית. איך מבשלים בזכוכית? מכניסים בתוכם כל מיני סוגים של מתכות שהן הופכות את הזכוכית להרבה יותר חזקה. אח של הרב, עליו השלום, אהרון, היה התפקיד שלו, בזה הוא עסק. איך יוצרים זכוכית שתהיה חזקה ולא נשברת? אני עוד זוכר את הימים שבהם היית עושה קוסטי ואת המוזג מים, היה מתפוצץ. היית צריכים לשים שם כפית, כדי שלא יתפוצץ. זה היה זכוכיות של פעם. הן לא עומדות בחום. היום אתה יכול לבשל אותן במאות מעלות, לא קורה להן כלום. זה לא אותו דבר, זה לא אותו חומר. וכשאתה מבשל, אז הוא כאן בולע. ולכן הרב היה אומר, כל סירי הפיירקס למיניהם, או כל צלחת של מיקרוגל, שמבשלים עליה, כן? אלה דברים שבולעים חמץ. הם בולעים חמץ. ואתה לא יכול להכשיר אותם. אתה לא יכול להכשיר אותם. מה, תלבן אותם, התפוצצו. אתה לא יכול להכשיר. לכן הוא אומר, כל מה שמבשלים בו חמץ, אין לו שום אפשרות להכשיר. אבל דבר שלא מבשלים בו חמץ, כמו למשל כוסות או צלחות, יש שתי דרכים להכשיר אותם.
ואני אומר לכם שזה דבר בימינו מאוד קל. יש אנשים שעושים להם עירוי שלושה ימים, דהיינו ממלאים אותם מים קרים, מוריקים, שוב עושים, למחרת אחרי 24 שעות, ועוד פעם, שלושה ימים, וזה חתיכת סיפור. יש דרך יותר פשוטה, הרבה יותר פשוטה. בימינו הזכוכיות לא רגישות לחום. אתה יכול להכשיר אותם כמו שמכשירים כל דבר ברותחים. אפילו בעירוי רותחים. קח מחם, תטביל אותם, תוציא. אתה יכול להכשיר את כל הכלי זכוכית שלך בחצי שעה. לא צריך שלושה ימים לפתוח, להכשיר, לא צריך, אין צורך. אם יש לך מדיח שעובד בחום גבוה, גם יכול את הדבר הזה לעשות. אין צורך את כל התהליך, מכיוון שאנחנו לא מדברים פה על דבר שבולע. זה בליעה קלה. לכן עירוי שלושה ימים מספיק, או עירוי מים רותחים גם מספיק. אין צורך בהכשרה כמו שאתה מכשיר סיר, או כמו שאתה מחזיר מזלג, או כמו שאתה מכשיר מחוות. כמו שאתה מכשיר דברים אחרים, כיוון שזה לא בולע, אבל דבר שבלע בכלי ראשון, זכוכית שבלע בכלי ראשון, אין לה הכשר. אין לה הכשר. מה יעשה אדם שמגיע לבית של אנשים אחרים, שמבשלים בכלי זכוכית? פוסקים כמו אותו מנדה אמר, שכלי זכוכית לא בולעים גם בבישול. זה לא אוסר עליך לאכול באותו בית. אתה יכול לאכול באותו בית. למה? מכמה סיבות. הסיבה העיקרית היא שגם אם אנחנו מניחים שהסיר בלה, כן? הסיר זכוכית בלה, כן? זה כבר הפך להיות נותן טעם לפגם. וגם ספק אם אם לא הוכשר, אם הוא לא יכול להיות מוכשר בזה שבישלו בו קודם. זאת אומרת, האם הבישול הקודם לא הכשיר אותו. יש הרבה ספקות בנושא הזה, ולכן גם שלכתחילה אנחנו לא מתירים להכשיר סירי זכוכית, אבל בדיעבד אם אדם מתאר חצי משהו ששם כן משתמשים בהכשרת הזכוכית, הוא יכול לאכול. אותו דבר לגבי שימוש בתנורים. הרב עליו השלום היה אומר, תנורים בבית פרטי לא מכשירים. יש מקומות שכן מכשירים. אבל גם הרב בעצמו היה אומר, מפעלים, חנויות, מסעדות, אולמות, זה גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. במקומות האלה, כן מכשירים, גם לפי מה שהרב עליו השלום היה אומר, בבתי חולים, חולה, היו מכשירים תנורים. אדם שרגיל בבית שלא להכשיר תנור, מתארח עצמי משהו שכן מכשיר תנור, יכול לאכול את האוכל הזה. אתה לעצמך נזהר בחמץ אפילו במשהו. אבל אם אתה מתארח אצל מישהו אחר, אתה אומר, את ההידור שאני עושה בבית שלי, אני לא חייב לעשות אותו במקומות אחרים. אנחנו את ההלכות האלה לומדים, כי באמת, אלה הלכות שלא רק מתארות את הגוף, אלא גם מתארות את הנפש. כדוע, מה שהאריזל היה אומר, שכשאדם נזהר ממשהו חמץ, אז זה מנקה משהו בנפש שלו. אדם מנקה בחוץ, מתנקה לו בפנים. אישה מקרצפת את השיש, הנשמה שלה מתקרצפת. אדם מכשיר את הכלים ומוציא מתוכם את כל הלכלוך הבלוע, אז גם כל מה שבלוע בתוכו מתנקה, זה סגולה גדולה. הלוואי ונזכה כולנו להיות נקיים וטהורים, בחינת זרקתי עליכם מהם טהורים, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, יפרח רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
בבקשה.